цветами кладоши дорож. Если видео, же осени фами пишко. יש לי הרבה לאבור בראש, יש לי תמיד חברים שעוזרים לסמוך. רציתי לכתוב לך עם זה לאט ואז תוכל פשוט לרוץ להתחלה, לך עם זה לאט ואז תוכל פשוט לרוץ להתחלה. זוגות באופק דמעות ומחפשות מה הן מבקשות אהה. כי כשהמלאכים בוכים בעולם אחר, אז בעולם הזה עצוב לנו יותר. כי כשהמלאכים בוכים בעולם אחר, אז בעולם הזה עצוב לנו יותר, עצוב לנו יותר. מעות של מלאכים, מדוע הם בוכים המלאכים? שזה לא קל להיות מלאך בעולם עצוב כל כך. כי כשהמלאכים בוכים בעולם אחר, אז בעולם הזה עצוב לנו יותר. כי כשהמלאכים בוכים בעולם אחר, לבכות איתם מה לעשות, רוצים לבכות והדמעות אינן יורדות, הדמעות אינן יורדות. כי כשהמלאכים מוחים בעולם אחר, אך בעולם הזה עצוב לנו יותר. כי כשהמלאכים
תלוי אותו.